ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נעשה שיעור על איך מקרבים. מכיוון שהשיעור הזה הוא גם נמצא ביורצייד של שלמה קרליבך, או הרבי המרקד, כמו שיש כאלה שהיו קוראים לו, אז אנחנו היום נבוא ונספר קצת אודותיו, נבחון את השיטות קירוב השונות שיש, מה בעצם השיטה הטובה ביותר, איך אנחנו באים ועושים הכי טוב כדי לקרב יהודים בדרך הכי טובה והכי ראויה. השיעור הזה בעצם נועד בשביל הרבה הרבה אנשים שלדעתם לקרב זה משהו שהוא מאוד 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 חברותי וסבבה והכי הכי הכי בעולם, הכי כיף בעולם, ובצורה הכי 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 מושלמת, ואסור להגיד את המילה אסור, ואסור לחשוב אפילו על אסור, ואל תהיה שלילי, תהיה חיובי, אל תהיה שלילית, תהיה חיובית. זה הרבה אנשים שחושבים שזה הדרך של הקרבה לתורה, שזה הדרך שהקדוש ברוך הוא רוצה. אנחנו נבוא היום ובעזרת השם נזכור את הדבר הזה, את התופעה הזאת, את העניין הזה. האם זאת היא באמת הדרך הטובה, הדרך הראויה, איך לבוא ולקרב אנשים לקדוש ברוך הוא. בעצם כשאנחנו אומרים לבוא ולקרב אנשים לקדוש ברוך הוא, הדרך המושלמת לקרב את האנשים לקדוש ברוך הוא זה דרך שעובדת. זאת אומרת, אם יש לך דרך שאתה רואה אותה שהיא עובדת, דרך שאפילו הקדוש ברוך הוא מאמין בה, דרך שהיא מצוינת, דרך שהיא ראויה, דרך שהיא מדהימה, אז בעצם הכל בסדר, תלך בדרך הזאת. אבל אם אתה רואה לפעמים דרך שהיא בעייתית, דרך שהיא, בוא נקרא לזה, לא תמיד באמת מצליחה להביא פירות, להביא תוצאות, אז דרך כזאת תהיה, אתה צריך לחשוב ולדעת האם ללכת ולדרוך בדרך הזאת, במיוחד אם הדרך הזאת הביאה קלקולים. אנחנו נתחיל, קודם כל, לפני שאנחנו נבוא ונדבר, נתחיל לדבר קודם כל על הנשמה היהודית. הנשמה היהודית, בלי ספק, היא אחת מהדברים הפלאיים, הנסתרים ביותר, העצומים ביותר, הנפלאים ביותר והנהדרים ביותר. הנשמה היהודית היא בעצם כוח עצום ורב של חלק אלוה ממעל, אבל אותו חלק אלוה ממעל, ככל שהוא יכול לעלות גבוה יותר, כך הוא יכול לבוא ולהתרסק. זאת אומרת, כשעם ישראל עולים עד מעלה, מעלה עד כוכבי מרום, וכשהם יורדים יכולים לרדת עד אפר ואפילו למטה מכך. לצערנו, עם ישראל, העם שלנו, היקר שלנו, האהוב שלנו, ידע עליות ומורדות, לא רק מבחינה גשמית, גם מבחינה רוחנית, ואפילו עד כדי כך מבחינה רוחנית שפלה, שהיו אנשים שבאו והמירו את דתם ונהפכו לרודפים הנוראים של עמנו במשך ההיסטוריה של הדורות, מה שכמעט לא היה באף אומה ובאף לשון, שאלו שפרשו מאותה הדת, באו והציקו והפריעו ושחטו ואנסו ועשו בלי סוף עלילות על בני עמם. זה ממש מראה שבעצם הנשמה היהודית היא לא נשמה רגילה, היא לא נשמה, בוא נקרא לזה משהו כמו כולם, זה משהו מיוחד, זה משהו שונה מכולם. הנשמה הזאת או שהיא מתרסקת, או שהיא מגיעה לאפר, או שהיא עולה ועולה ועולה מעלה מעלה. הניצוץ היהודי, למרות שבהרבה פעמים הניצוץ היהודי הקדוש התאבק, התמלא באפר, התמלא בתינופת, התמלא בלכלוך, התמלא בעבירות, התמלא בבעיות, הרבה פעמים היה מתוך החשיכה התחיל להפציע ולהעיר. ואני רוצה לבוא ולקרוא לכם, יש ספר נפלא שקוראים לו מקור ברוך. הספר הזה חיבר אותו רבי ברוך אפשטיין, בעל התורה תמימה. גאון עצום, תלמיד חכם עצום, אבא שלו ערוך השולחן היה אחד מגדולי הדור, גדולי ישראל. דרך אגב, הרב חיים קניבסקי, שיהיה בריא, מביא שכל נאצי בשואה שרצה לבוא ולהרוג אותו, לעצר לו, להציק לו, פשוט היה משתגע. עד כדי כך הייתה עליו שמירה משמיים לאותו יהודי צדיק וקדוש. אז הוא כותב ספר מאוד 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 מעניין, ספר לא שגרתי היום, ספר היסטורי, ספר מדעי, ספר עם המון המון חוכמות, להראות לעיני העם שלנו את היופי של חוכמת התורה, וכן של שאר החוכמות שלנו, שנמצאים בדברי חז"ל, בדברי התלמוד, ויש לו בכרך ד', זה ארבעה חלקים, יש לו כרך אחד מבוא, כרך אחד א' ב', כרך אחד ג' וכרך אחד ד'. ויש לו שם בפרק מן ג' נקרא אח נפרד. שם הוא מסקר כמה וכמה מהאנשים שבמשך הזמן, במשך ההיסטוריה,
באו ולצערנו עזבו את עם ישראל, באו ומרדו, באו וכפרו בעם ישראל, באו והצרו לעם ישראל. שם של הפרק זה אח נפרד. זאת אומרת, אפילו שהוא נפרד, אבל הוא אח, כיוון שישראל, אף על פי שחטא, ישראל הוא. ובפרק הזה הוא מביא מצד אחד את אותם האנשים הרשעים, שבאמת באו והסתלקו מכל שם ישראל, והצרו להם, ומצד שני אותם האלו שהיה בהם רגש יהודי, ולמרות שהם באו ועזבו את מקור המים החיים, את באר המים החיים, את התורה הקדושה, את היהדות, בכל אופן הם לא כיחשו לבני עמם, הם לא הצרו לבני עמם. שם הוא מביא בעמוד תף קוף למד וו, עוד היה בזכרוננו המאורע משיב הנפש, כי בשנת תרע"ב 1912, בעת עלילת הדם הקיובית, אשר הייתה לוטה וצנופה תחת מסווה עבה וחשיכה תחת שם משפט בייליס, המשפט הידוע שהיה, הביאו אז מחאה נמרצת כנגד המקטרגים כמה וכמה אחים נפרדים, כוונה כמה מאומרים, כאלה שהתנצרו, אשר זכרו עוד את כל חוקי מנהגי ישראל וכל המסורות והקבלות מדור דור, והעידו והחליטו כי אין אף חלק אחד אחוז מריבו רבבות אמת בעלילה הבזויה הזאת, ועל כולם ניכרת ונרגשת הייתה המחאה הצווחנית בעיתון טימייס הלונדוני, אשר ערכו וסדרו 310 יהודים מומרים ומסיתים, מיסיונרים, ואחרי אשר ביטלו מעיקרה ומשורשה את כל יסודה של עלילה זו, כתבו כי הם נרעשים ונדמים לראות בעיתון הגדול הזה, טימייס, אף צל קיום לעלילה בזויה ובדויה זאת. כאן הוא בא להעלות אותם על נס, את אותם המיסיונרים, בוא נקרא, ככה הוא קורא להם, שבעצם לא כפרו ושחטו את בני עמם. כמובן, הוא בוודאי לא מדבר על אותם האנשים שבאו לנסות לעצר לעם ישראל מבחינה רוחנית, כי זה כבר באנו ואמרנו בכל השיעורים, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. והם כנגד, בוא נקרא לזה, אחד בשם יעקב פרנק, שם רשעים מרכב, רשע מרושע שהיה, שבלי סוף הסית והדיח את ישראל, הוא גם היה ושינה את הדת שלו לכמה וכמה פעמים. כמה וכמה פעמים. ובהתחלה הוא היה שבתאי, אחר כך מוסלמי, אחר כך היה נוצרי, איזה קט בנצרות, ואז עבר לקט אחרת בנצרות. כל פעם כדאי לי כזה. ואחר כך אותו יעקב פרנק לא הפסיק להציק לעם ישראל, לא הפסיק לתעתע בעם ישראל, בכישופים שלו, בהסתות שלו, בזוועות שלו שהוא עשה, עד כדי כך שבאחד הפעמים, אחרי שהוא בא והתחבר לכמרים, והסיט את הכמרים, ושרפו את התלמוד, ונתן כנסות על היהודים, ועד כדי כך, אתם לא תאמינו, זה נורא נוראות מה שהוא כותב פה עליו, שכדי שהכמרים והכנסייה, לא ירגישו נקיפות מצפון על זה שהם כל כך מציקים ליהודים, אז הוא הפקיר את בנותיו, את אשתו ואפילו את עצמו לכמרים, ודי בזה. מי שמבין מבין מה הכוונה בזה, העיקר לרצות אותם, עד שהכנסייה אמרה אני נגאלת שבן אדם כזה בין שורותינו. וכנגדו היה עוד כמה מומרים, שהם מומרים שהם גם היו רשעים, הוא קורא להם הפחיתות המין האנושית. זה אנשים שבעד בצע כסף, בעד בצע זהב, בעד קידום, בעד לא משנה מה, החליטו לבוא ולעבור דת, אבל הם לא שנאו לפחות את עם ישראל. זה הנקודת זכות היחידה שהוא מצא להם, ושם הוא כותב, בפרק מ"ג, שם הרב אפשטיין, באח נפרד, סעיף י"א, ובמשך העת האחרונה מצינו לכמה מומרים בעלי רגש, אשר הנוחם על מעשיהם, על מעשי המרת הדת שלהם, אכלה את גופם והכירה את נשמתם, ורוח כאה ועצב לבשה אותם ואת חייהם ואת תנוגיהם כל ימי חייהם. זאת אומרת, הם באמת פרשו ופרקו כל עול, עזבו את התורה, עזבו את המצוות, אבל הנפש, הנשמה היהודית לא נתנה להם, והם הרגישו האכולים עד סוף ימי חייהם, לא יכולים ליהנות. ראש לכולם היה הסופר הגרמני היינריך היינה, אשר כבר הבאתי דבריו בתחילת פרק זה, שהוא כותב שבאמת כל מה שהוא עשה זה בשביל לבוא ולקבל קצת הנאות העולם הזה, הוא בעצמו כותב את זה. והוא מסיים, היינריך היינה, הוא מאוד אנחם, אני חוזר בי, כי אמירות היא דתי, וזה כסל והוללות. ובהמשך הוא כותב, היינריך היינה,
על תכונת עם ישראל בזה הלשון, וזה יהודי שבעצם פרה כל עול. תראו איך עדיין הניצוץ הקדוש נשאר בו. עם גדול ורם ישראל, עם אשר ישחק לשן העת, עם נצחי וקדוש אשר יהיה למשל ולמופת לכל בני האדם ולכל מין האנושי. עם כביר כוח ועומד על דעתו, לא רק בימים עברו, כי אם עד היום, למרות זה שהוא מונה 200 שנה של רדיפות ועוני וטלטולים ונידודים. זה ציטוט מספרו היינה. שם הוא מביא גם עוד כמה דברים. בשנת תפרש זין, היינריך היינה נופל למשכב 1847, 8 שנים הוא סובל ייסורים נוראים. 8 שנים. ובצוואתו הוא כותב ככה: אף כי הנני לכנסייה הלוטרנית, בכל זאת לא אכפוץ, כי כהן הכנסייה הזאת ילביני אל בית עולמי, ולא יעשה דבר מה מהנוגע לכהונה זו אצל מת, והנני מת באמונתי באל אחד בורא עולם, אשר לחסדו תייחל נפשי בת אל מוות. זאת אומרת, אין ריינה, אחרי שהוא התנצר, אחרי שעבר לכנסייה הלוטרנית, הוא החליט לחזור בו. ואחריו הוא מביא עוד איזה מומר אחד, בלח שמו מוורשי, הוא נודע הרבה בעולם המסחר וחרושת המעשה, וגם בעולם הספרות, כתב ספר בשנת 1892, בתרנ"ב, בשם המלחמה העתידה, ושם הוא בא, וגם הנשמה היהודית פתאום מתעוררת, שימו לב איזה משפט הוא כותב, כל ימי חיי הייתי יהודי, ומת אני בתור יהודי. עוד אחד מאלה היה בדורנו, על אדם כזה שהיו לו לחצר בית הכנסת בעיר מולדתו געגועים והמיית נפש, ותמיד הייתה עננה שחורה ודיכאון על פניו, ומרוב הצער על הגעגועים לחזור חזרה ליהדות מת בלא זמנו, זה הצלמן הפוטוגרף המצוין בפטרסבורג, אשר קוסטנטין שפירה. כל האלו זה מה-200 שנים האחרונות. וכל זה, למה הוא מביא את הדברים הללו? כדי לבוא ולהגיד, בעצם יש לנו עדיין נשמה יהודית שלמרות שהיא באה ונשאר בניצוץ. אבל לפעמים האדם חוטא ונופל עד כדי כך שמסלק מעליו את כל הנשמה היהודית, את כל הניצוץ עד כדי כך. אני רוצה למשל לבוא ולהגיד לכם על עוד אחד הזה שבעצם ציער מאוד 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 את העם היהודי ואת עם ישראל, והיה בכלל המסורים והמדיחים, הוא היה סופר מקום המדינה בזמנו של הרצל, מהתלמידים שלו וממשיכי דרכו הרעה, יעקב קלצקין. יעקב קלצקין, הוא מת ב-26 למרץ 1948, אבא שלו היה הרב אליהו קלצקין, אחד מגאוני הדור. אחרי שהוא השתמד קלצקין הזה, פרק כל עול, ולצערנו, ולבושתנו, גם אחר כך התחתן עם גויה, עם נוצריה, וזאת אומרת, הוא ניתק קשר עם הדת ועם הקדושה שלו. אז הוא כותב ככה, שימו לב: הרי אני יוצא ולומד מעצמי כמה קשה לעמוד על טבעו האמיתי של האדם. זה כותב אדם כופר לכאורה. לדוגמה, אפילו מכריי היודעים אותי ואת דעותיי והליכותיי זה 40 שנה, ודווקא אלו היודעים אותי ביותר, אי אפשר להם לשער, ואף יהיו מסרבים להאמין, שלפרקים אני מתעטף תלית ולובש תפילין ומתפלל ביחידות על גאולת ישראל, מתוך הרדת קודש ובחיות ממושכות כאחד מאבותיי הקדושים, כל שכן שלא יהיו מעלים על הדעת שלעיתים אני קם בלילה ואומר תיקון חצות, מתוך השתפכות הנפש עד כדי התשת כל כוחותיי. ומה היה הסוף של אותו ניצוץ יהודי? ידידו אריה לב גלמן, נשיא ההתאחדות של תנועת המזרחי, פוגש בו באחרית ימה ומספר על מפנה שחל בו. נפגשתי עם המנוח לפני כמה שנים בניו יורק, בהרצאות על התנ"ך שניתנו על ידי הגאון רבי חיים הלר, שהיה כרוך אחריו בכל נימי לבבו ונפשו, ואז מצאתיו כבר, שבור ורצוץ בגף, בגוף ובנפש. קלצקין היה לפי דברי עצמו, אכול ספקות, צרוב אכזבה, מיוגע ומדוכדך בתוך לבטי שאלות ותהיות. שמעתם? ושם הוא כותב שוב, כשאני מבקש להבריח מעליי, אומר קלצקין, הרשע, את יצרי ולהשרות עליי רוח הלימוד והעיון, אני מתחיל ללמוד בניגון הגמרא של אבי, ומיד אני נמשך אל עולם הרוח. זאת אומרת, הדבר הזה, עולם הרוח, נשאר בו עדיין, כיוון שהוא היה מחובר קצת לתורה. כיוון שהוא היה מחובר קצת לקדושה, במיוחד שלא היה לו זכות אבות של אבא שלו, שהיה אחד מגדולי הדורות. אבל כל הדוגמאות הללו, כל מה שבאנו ואמרנו על הנשמה היהודית, זה בשביל לבוא ולהראות קיצוניות, קוטביות, שהנשמה היהודית יכולה לרדת ולרדת ולרדת ועדיין להישאר בניצוץ, ומצד שני יכולה לרדת ולרדת ולהתרסק עד עפר. הרבה אנשים חשבו שכדי לבוא ולנער את אותם האנשים מאפרות
הנשמה שלהם, מעבר הנשמה, מחשכות הנשמה, צריך לבוא ולרדת לתוך הטינופת ולהתנהג איתם בדרכם. יש כאלה אפילו באו והביאו מסיפורי רבי נחמן מברסלב. הסיפור הידוע על רבי נחמן מברסלב שמספר בסיפורי הצדיקים שלו על האינדיק, על התרנגול, שהיה בן מלך שהחליט שהוא תרנגול. תרנגול, בן מלך. כל היום יושב על הרצפה ועושה קוקו רקו, אוכל פירורים, אומרים לו, יש פה סטייקים, יש פה לפות, יש פה שווארמות, יש פה פינוקים. מה אתה עושה? יושב על הרצפה, קוקו קוקו קוקו, תרנגול, תרנגול. עד שהגיע חכם אחד, אחרי שכל הרופאים לא הצליחו לרפות אותו, ואותו חכם הצליח לרפות אותו. איך? פשוט אותו חכם ירד אליו. אותו חכם בא והראה לו, אתה תרנגול? גם אני תרנגול. אבל מי אמר שתרנגול לא יכול לשבת על כיסא? מי אמר שתרנגול לא יכול לאכול לחם? וככה ריפא אותו ברפואת הנפש. יש כאלה אנשים אומרים, אתה רואה? אז אפשר לרדת על עניינים לתוך הטומאה, ואפילו להתאמות חס ושלום, ולעבור עבירות חס ושלום. לא זה הכוונה של רבי נחמן מברסלב, חס ושלום. חס ושלום, אין אומרים לאדם חטא כדי שיזכה חברך, אסור לאדם לבוא ולהגיד, אתה יודע מה, אני אבוא וירד לתוך הטומאה, ויהיה איתם בטומאה, ויתאמה וכו' וכו'. לא זו הדרך של קרבה לתורה. אני רוצה לבוא וכדי להוכיח לכם את הדבר הזה, איך אנחנו נדע כל דבר אם הדרך הזו היא טובה או לא. טוב אחרי דבר מראשיתו. זאת אומרת, בשעה שאתה רואה סוף דבר, איך הסוף שלו מסתיים, אתה יודע אם המתכון היה טוב. אחרי שאתה טעמת את ההוגה, ההוגה יצאה טעימה, אז אתה יודע, כן, לא פספסתי כלום, המתכון היה בסדר, המתכון היה טוב. אבל אם פתאום אתה טועם את ההוגה, משהו לא בסדר, יכול להיות שהיא לא תפחה, יכול להיות שהיא תפחה וירדה, יכול להיות שנהרס משהו במצרכים. זאת אומרת, אותו דבר גם בדבר הזה. בוא נראה את השיטה הזאת, של אחד מיני רבים שבעצם בחר את השיטה הזאת, קוראים לו שלמה קרליבך. יש קראו לו הרבי המרקד, יש תשובה באגרות משה פיינשטיין, שרבי משה פיינשטיין, אם אפשר לשמוע את השירים שלו, כיוון שאז באותו זמן בואו נבין כמה סיפורים שאתם לא יודעים על אותו אחד שבעצם הוא בא למסור את ליבו לכלל ישראל ונכשל בנקודה הזאת. הוא למד בתחילתו אצל רבי אהרון קוטלר. רבי אהרון קוטלר היה אחד מגאוני וקדושי אמריקה. הוא היה אחד מגדולי הדור, וכשהוא יצא ופרק עול מהישיבה, ולמה אני אומר פרק עול? כיוון שעולה של תורה זה גדול מאוד, זה קשה מאה. מכל הדברים, עולה של תורה זה העול הכי אמיתי. לא משנה מה. עולה של תורה זה העול הכי אמיתי, הכי קשה, הכי מכביד. והוא הלך והתקרב לחב"ד, ואחרי זה הרבי מלובביץ' שלח אותו לשליחויות, והוא החליט לבוא ולקחת צעד יותר ממה שהרבי מלובביץ' אמר לו, לבוא וללכת לכל מיני מועדונים, לבוא וללכת לכל מיני מקומות בעייתיים, לבוא ולנקד לו, לרקוד ולשיר להם עם האקורדים שלו, והוא הצליח. בוא נקרא לזה קצת לקרב את הלבבות, אני לא יודע כמה להחזיר בתשובה, אבל קצת לקרב את הלבבות. אבל. יש לו ממשיכה, בוא נקרא לזה ככה. ולצערנו הממשיכה שלו, הבת שלו, נשמה קרליבך, ב-25 למאי ב-2014, הביאו בכיכר השבת, הבת שלו טוענת כי אביה היה רפורמי. שמעתם? שמעתם? וגם היא בעצמה, ב-22 לדצמבר 2013, היא מכריזה בכל הרשתות, החלטתי להיות רפורמית. ואז היא הולכת למסיבה של רפורמים, ואומרת, אני רוצה לקרב בין האנשים, פחות אכפת לה מיהדות. זאת אומרת, בוא נחשוב לרגע, מה השיטה הזאת של הקירוב הביאה? מגיע שלמה קרליבך, עוזב את עולם התורה, עוזב את עולם הישיבות, עוזב את הרבנים שלו, את רבי אהרון קוטלר, עוזב את הרבי מלובביץ', ומחליט לבוא ולפתוח דרך עצמאית. מחליט לבוא ולפתוח דרך לבוא ולקרב את הלבבות. הוא מצליח לקרב את הלבבות. לא תמיד אבל לתורה ולמצוות. והדור הבא אחריו מנסה לקרב את הלבבות, ורק לקרב את הלבבות. למי? אחד לשני, אחת לשנייה, אחד לשני, אחד לשנייה. עם דברים ועניינים שיש בהם בעיות של צניעות, בעיות שאסורות על פי תורה, אסורות על פי חז"ל. ולכן זה בא לגלות לנו, כל בן אדם שחושב לבוא ולקרב את הלבבות, וכתוצאה מזה אנשים יחזרו בתשובה, וכתוצאה מזה יהיה קירוב אמיתי. לא, מוריי ורבותיי. אנחנו רואים שהדבר הזה מדרדר ומגיע עד כדי כך לשונאי התורה ושונאי השם הרפורמים. עד כדי כך, הבת שלו באה ואומרת, אני מתחברת לרפורמים. רגע, אבא שלך היה בחור ישיבה. הוא מעולם לא קרא על עצמו רפורמים. הוא עשה כמה טעויות, עשה כמה שטויות, אבל בוודאי שהוא לא הגדיר את עצמו כרפורמי. והיא באה ומבזה את כבודה של אביה,
אבל מה לעשות, כשמגיעים עם קרבה ועם פתיחות ורוצים לפתוח ולפתוח ולקרב ולנסות לקרב, ובלי לדבר על שכר ועונש בכלל, שכר ועונש, מה פתאום? אין עונשים חס ושלום, כופרים ב-13 עיקרי אמונה, שאחד מהם זה שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לצדיקים ומעניש לרשעים. כל הדברים הללו, אין להם כוח להחזיק. זה לא מחזיק מים, לא מחזיק אין מים אלא תורה, זה לא מחזיק המעמד הזה. ולצערנו, הרבה אנשים ממש מתנהגים בטיפשות. אני באוזני שמעתי דבר מזעזע, דבר מזעזע. יש חילוני אחד, שהוא שחקן או משהו, לא יודע בדיוק מה הסיפור שלו. והוא היה עושה סרטונים, ואחד מהסרטונים גם הוא עשה ביום כיפור. והוא בא ואמר, אני יהודי, אני אוהב את השם. אז מישהו אמר לו, איזה מין יהודי אתה, איזה מין יהודי. איך אתה אוהב את השם, אתה ביום כיפור מחלל. אותו חילוני כנראה שמע קצת הרצאות של רבנים, ואומר לו סיפור על רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. ושם הוא מספר על רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שכמובן היה תמיד בא ומלמד זכות על כל אחד, שפעם אחת הוא ראה איזה יהודי אוכל בצום, הוא שינה מהסיפור. הסיפור הוא לא שהיהודי אוכל ביום כיפור. בזמנו לא היה כמעט אנשים שהיו אוכלים ביום כיפור, רק משומדים הגמורים. אוכל באחד הצומות, רבנן, תענית אסתר, או צומות הקלים. אז שאל אותו רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, למה אתה אוכל? אמר לו, אני רעב. אומר לו, אתה יודע שצום היום? אומר לו, כן. אתה יודע שאסור לאכול בצום? כן. אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה כמה הבנים שלך אמיתיים. היהודי לא משקר, הוא אומר את האמת. זאת אומרת, הוא חיפש את הנקודה של הטוב שבתוך הרע. אז אותו יהודי, לצערנו החילוני, אמר מזה, אז מה אתה מדבר? אז מה אם אני מחלל שבת? אז מה אם אני מחלל יום כיפור? אז מה אם אני מחלל? תמצא את הטוב שבתוך הרע, הנה אני מדבר אמת, אני מחלל שבת. מורה ורבותיי, טעיתם, התבלבלתם, טעית, התבלבלת. הנקודה הזאת, יש כן לימוד מוסר לעם ישראל ולימוד זכות על עם ישראל. זה שתי דברים שונים. לימוד מוסר לעם ישראל צריך לבוא כמו כל הנביאים. לבוא ולהוכיח ולהגיד לעם ישראל, אתם לא בסדר, כל התפקיד של הנביא נקרא ניב, בורא ניב שפתיים. הוא בא והיה אומר דברים כדי לבוא ולקרב את עם ישראל, לחזור בתשובה, להכניס לשורשים. לא סתם הכל טוטים, החיים שלנו טוטים, החיים שלנו טוטים, הכל בסדר, תעשה עבירות, תעשה מצוות, תעשה מה בא לך, אין כזה דבר, אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא כותב מפורש בתורה, אם תעשו חס ושלום מה שבא לכם, אני אעניש, אני אעניש, אין מה לעשות. אני אתן לכם מפריעים, אתן לכם מסתינים, אתן לכם מקטרגים. מלבד העונשים בעולם הבא. לכן, הדמיון הזה שהכל בסדר, הכל פנטזיה, אין שכר, אין עונש, זה שקר, זה שקר וחזב, זה לא התורה, זה אפילו לא הנצרות. זה סתם המצאה של דת חדשה, שתחיה איך שבא לך ותמציא איך שאתה רוצה להמציא, ובכל רגע לבוא ולהחליף את האלוה שלך ואת האמונה שלך באותו רעיון אידיאולוגי שהוא לא מחזיק מים. אבל, כלפי הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, כלפי מידת הדין, זה כן. לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כמה עם ישראל נמצאים ושטופים בגלות, כמה הם מסכנים משווים לעזרה, כמה קשה להם, כמה הם נמצאים בצרה ובצוקה, באפלה, ריבונו של עולם, בכל התומות של הגויים, תומות של האינטרנט. מה הילד היום? איך ילד היום יכול לשמור על עצמו עם כל התינופות, עם כל העניינים? אבל לא לבוא ולהגיד לעם ישראל, כן, אם אתם חוטאים זה לא נורא, זה בסדר, אתה אנוס. אין כזה דבר. אסור לבוא ולהגיד את הדברים הללו, כי בשעה שהאדם בא ואומר כזה דבר, הוא נחשב בחזקת מחזיק ידי עוברי עבירה. אתה אומר לו, עוד רגע, אתה תמחא לו גם כפיים, שהוא מוציא זרע לבטליו, שהוא מחלל שבת, ושהוא 3 נקודות. לכן צריך לדעת את ההבדל הזה, וצריך לדעת איך לבוא וללמוד. התורה שלנו, איך מקרבים? איך מקרבים? בוא נלך לנביאים. איך כל הנביאים קרבו בכל התקופות של התנ"ך? לא באו ואמרו, הכל בסדר, השם מברך אותך, יהיה לך הכל. באו הנביאים ואמרו לעם ישראל, אם אתם לא תחזרו בתשובה, אני אחריב את בית המקדש. אם אתם לא תחזרו בתשובה, השם ירחם, הקדוש ברוך הוא יעניש אתכם. אם אתם לא תחזרו בתשובה, הבנים והבנות שלכם ילכו בשבי. דברים קשים. אז אני לא אומר לבוא ולהגיד את הדברים הקשים האלו, כי הדור שלנו חלש. אבל לבוא ולהגיד שאין שכר ועונש, זה בוודאי אחד מ-13 עיקרי אמונה, שחייבים, חייבים, חייבים לבוא ולהבין ולהאמין בדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לרעיו. זאת הנשמה היהודית בעצם צריכה לקלוט ולהבין, וזה מה שבעצם יכול להחזיק אותה ולתת לה את הכוח. כי בעצם היצר הרע הוא כל הזמן בא ומתעתע באדם, היצר הרע בא ומשגע את האדם.
היצר הרע בא ומבלבל את האדם. הלו, אתה יהודי, תיפול בזה, תיקשל בזה, בלשון הרע, בעניינים של צניעות, בעניינים של קדושה, בשמירת שבת, באכילה של דברים לא קשרים, בחילול המועדים, בהלבנת פני חברו ברבים, בכל כך הרבה צרות ובעיות ועבירות שהיצר הרע מתעתע באדם. ואם האדם לא ידע שיש לו הלו, אם אתה עושה משהו מידה כנגד מידה לא פסקה מעולם, אתה פגעת בחבר שלך, יפגעו בך, אתה מדבר על לשון הרע על חבר שלך, אתה תקבל בעליך לשון הרע, וזה חוץ מהעונש בעולם הבא. אם האדם לא מבין את זה, אז למה שהוא הפסיק? יש לו את הרצון הפנימי שלו, את החשק הפנימי שלו, הבוער, לבוא ולהפוך את עצמו לאחד מנציגי השטן בעולם, מנציגי העבודה זרה בעולם, מנציגי הטומאה בעולם. זה מה שהיצר כל הזמן נותן לו את החשק. למה הוא הפסיק עם זה? ולכן, אחיי ואחותיי היקרים, באנו ואמרנו את הדבר הנורא הזה. כל השיטות שבחרו לבוא ולהמציא, שיטות חדשות איך לקרב לתורה, שיטות שלא שערו מבותינו, שיטות שהן נגד התורה שבכתב, תורה שבעל פה, שיטות שהן נגד מסורת, מסורת החזרה בתשובה, מסורת הקרבה, לא רק שהם לא מצליחים להחזיק מעמד, אלא עוד יותר, שימו לב, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, אפילו לקרב בין הלבבות זה לא מחזיק מעמד. הרבה פעמים הלבבות מתקרבים עד המעשים המיניים, ואחרי זה נפרדים וכל אחד הולך דרכו. לצערנו זה מה שהרבה פעמים נשאר מהרבה אנשים שהם בפנטזיה, הם מדמיינים, כן, יש לו אהבת חינם, זה לא אהבת חינם. הוא סך הכל רוצה את הגוף שלך. זה לא אהבת חינם, היא רוצה את הגוף שלך. זה לא אהבת חינם, זה דמיון, זה פנטזיה. החזוני שהיה אומר כל הזמן, היורצייט שלו היה אתמול, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר החזוני, שמה שברחוב קוראים לזה אהבה, אצלנו זה קראת. הבנתם? לכן כל אחד ואחד ראוי שישמור על עצמו, ואיך לדעת, איך לקרב בדרך הזאת של התורה. לבוא ללמד על שכר ועונש, ללמד על הדברים הראויים, ללמד מה התורה באמת רוצה. אל תבוא ותגיד לה, אתה יודע מה? הוא לא בטוח יכול לשמור שבת. אל תעשה לו את החשבון, תבוא תלמד אותו את כל הדינים, כל מה שצריך, ותזכה בעזרת השם, וכולנו נזכה בעזרת השם, לאמת לקרב את כל עם ישראל לאביהם שבשמיים. אמן כן יהי רצון. למי שיש שאלות, בבקשה. שאלה ראשונה, ובכן אנחנו נקריא כאן בזריזות את השאלות. יש כאן בקשה להסביר על שין דלת, על שדים. הכוח הזה של אותם האלו הישויות הרוחניות, זה כוח רוחני שיש להם מקצת הדברים דומים לבני אדם, מקצת הדברים הם דומים למלאכים, הם שילוב של כוחות הטומאה שבאים ומתעברים בהם ונכנסים בהם, וזה הכוח של החיות שלהם. הם בעצם נראים כבני אדם אבל קצת יותר משוכללים. כל אדם שבא ומתעסק איתם חס ושלום, הוא בכלל מתעסק בעניינים של טומאה, והרבה פעמים יכולים להזיק לו. אסור להתעסק באותם הכוחות, אסור להתעסק באותם הכוחות האפלים, אף על פי שכביכול על ידי זה הם מגדילים את הכוח של האדם, ועושה האדם יכול לבוא ולעשות דברים על אנושיים. עם כל זה אסור לבוא ולהתעסק בדברים הללו. איך אני מחפר את הלשון הרע? ובכן, קודם כל את צריכה לבקש סליחה על מי שדיברת לשון הרע, ולנסות להוציא מלב השומעים את מה שדיברת עליו. והכי חשוב, תלמדי שתי הלכות לשון הרע כל יום, כדי שתדעי לא ליפול עוד פעם. למה אתה מדבר לשון הרע על הומואים? ובכן, שוב פעם, באנו ואמרנו, כל אותם האנשים הללו שגאים בדרכם הקלוקלת, אנחנו מקיעים אותם כמו שהתורה מוקיעה אותם, הם חייבים איתה, אנחנו אין לנו את הכוח, אין לנו, אנחנו סנדרין, אבל אם היה סנדרין, היו חייבים איתה, והקדוש ברוך הוא קורט אותה מאילן החיים ומשורש החיים. ובכן, יש כאן שאלה מאוד רגישה, אבל אנחנו גם אותה נבוא ונגיד, אישה שיש לה נטייה על המין הנקבי, והיא לא מכוונת, והיא לא מתכוונת לבוא ולעזוב את זה. האם אלוקים אוהב אותה? ובכן, אם את לא חוטאת בדבר הזה ומתגברת על זה, ושומרת תורה ומצוות, אלוקים אוהב אותך מאוד.
אם לא, אז פחות. אבל האישה צריכה לדעת שגם כל איש, כל איש, לא משנה מה, במה אתם חוטאים, במה אתם נופלים, אתם חייבים לשמור את שאר התורה. גם אפילו אותם האנשים שעושים את העבירות הכי דוחות, הכי מגעילות, הם יענשו על זה שחיללו שבת, הם יענשו על זה שהם מדברים לשון הרע, הם לא נהיים גויים. עכשיו, היצרה לא יתת האדמה לו, בגלל שאתה חי עם גבר, אז אתה פטור משמירת שבת. אתה חייב בשמירת שבת, ואתה חייב בשמירת הברית, בשמירת ענייני קדושה, ועל כל דבר ודבר תחטוף. אז לכן אי אפשר לבוא ולהכליל זה מזה. האם מותר לקרוא את הזוהר הקדוש? אין בעיה לקרוא את הזוהר הקדוש, בלי להבין, לקרוא זה מתאר את הנפש, יש בזה גם תיקון של הרבה אבונות של ענייני קדושה. איך להתמודד עם חרדות או פחד, יש תפילה כלשהי. קודם כל כן, לבוא ולקרוא קריאת שמה, יש קריאת שמה על המיטה, שזה כמה וכמה מזמורי תהילים עם נוסח של כל הקריאת שמה, ולהגיד מזמור י' בתהילים, בעזרת השם תנצל מכל דבר רע. כדאי ליטול ידיים לפני שהולכים לישון, או לשטוף אותם 6 פעמים, כיוון שאם למשל גוזזים ציפורניים, הם ולא שוטפים אחר כך ידיים, יש פחדים, יש חששות. אדם שמוציא זרע לבטלה, גם יש בו פחדים ויש לו דברים, כיוון שהוא בורא משתינים ומשחיתים, צריך לבוא ולהיזהר בכל הדברים הללו. בעלי ספרדי ואני אשכנזייה והוא הולך לפי אשכנז בתפילה שלו, זה בסדר? לא, זה לא בסדר. אם הוא ספרדי, אז הוא צריך לבוא ולקיים הכל לפי הספרדים. הוא לא יכול לבוא ולהשתכנז פתאום. וגם את צריכה ללכת לפי הבעל בדברים הללו, במנהגים הללו. גם בפסח למשל, את יכולה לאכול קטניות כיוון שהתחתנת עם בעלך, שהוא ספרדי. ולכן כל אחד ילך לפי דבריו, לפי ידתו, לפי מנהגיו. מה הבעיה בטלוויזיה שיש בה רק ערוץ אחד? ובכן, אין כזה דבר טלוויזיה שיש בה רק ערוץ אחד, בדרך כלל. אבל גם אם כן, בטלוויזיה יש בעיה. אתה לא יודע איזה תכנים יביאו לך. אתה לא יכול לבחור את התכנים. אתה בעצם עובר שטיפת מוח, אתה בעצם עובר שטיפת מוח תמידית. וזה בעצם, חוץ מהבזבוז הזמן וחוץ מהעניינים הללו, שדברים לא טובים פתאום יכולים לקפוץ לך על המסך, יש בזה הרבה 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 בעיה של ביטול תורה. ואם את בת, יש לזה גם ביטול זמן. והיום לצערנו כבר האינטרנט עבר את כל הזוועות של הטלוויזיה, היצר הרע כבר לקח את חלקו. האם מותר לשחק פוקר? ובכן, כל המשחקים שהם על כסף, כל המשחקים שהם הימורים אסורים על פי תורה. כל מי שעושה את זה ואין לו איזה עסק אחר ואין לו איזה עבודה אחרת, הוא פזול לעדות. יזמינו אותך להיות עד בחתונה, תגיד להם אני פזול לעדות, אני משחק פוקר על כסף, זה העסק שלי כל הזמן. שוב שאלה בענייני זרע לבטלה. מנסה להפסיק להוציא זרע לבטלה ולא מצליח, מה אפשר לעשות? פשוט להפסיק בבחינת סור מרע ועשה טוב, להפסיק להיכנס לאתרים לא טובים, פחות, כמה שפחות ליצור קשר עם בנות באופן שאתה לא צריך. כל העניינים הללו שהראש מתחיל להגיע לבלבולים הנוראים, וזה מטשטש את הבוח של האדם, והאדם נופל בחטא הזה. להתקדש, ללמוד תורה ולהתאר, ובעזרת השם תצליח. האם מותר לקרוא תהילים בלילה? רק בשעה של סכנה או של צורה, של צרה חס ושלום, אפשר לקרוא תהילים בלילה, על פי תורת הקבלה, עדיף שלא. לגבי קטניות בפסח, זה הכל תלוי לפי ראש המשפחה, לפי הבעל. בבית בעלך, אמת אשכנזיה שנשואה לספרדי, בבית בעלך, מותר לך. ליד אבא שלך בבית שלו, לא. ובכן,
יש פה שאלה, מישהו רוצה לקנות טלפון כשר, השם יברך אותך. טלפון כשר בלי כל הדברים הללו, ש... לצערנו לא צריך לראות. כל מי שרוצה ברכה או רוצה ברכה, בשמחה, נברך אתכם בשמחה ובטוב לבב. רק כדי שיבוא ויחול הברכה לקבל איזה קבלה טובה, איזה מצווה, איזה משהו ראוי שהברכה תחול על זה בשמחה ובטוב לבב. האם יש כזה דבר מלאכים? כן, הקדוש ברוך הוא ברא את המלאכים ביום השני, וביום השני נבראו המלאכים, והם ישות רוחניות, שהם משרתי השם, שהם עושים רצון השם, בבחינת משרתיו אש לא אש. אוי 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 אוי, אשריך. פה מישהו כותב, שמרתי שבה אחת בגללך, ברוך השם, תמשיך הלאה, הקדוש ברוך הוא יברך אותך, תשמור על השבתות הרבה, ותזכה בעזרת השם לשפע, ברכה והצלחה, אמן כן יהי רצון. בשמע ישראל, כשעושים, איזה יד שמים על העיניים? שמים את יד ימין על העיניים. גם אם יש לך תפילין על יד ימין, כשאתה שמאלי, אז שמים את יד ימין. האם לדעתך אנשים לא מאמינים הם אנשים רעים? היום במושג הכללי מגדירים אנשים רעים כאנשים שעושים רע, אבל יש משהו אחר שהתורה מגדירה רע, אדם שמתחבר ליצר הרע, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, ככה אומר הכתוב בספר בראשית, אז אדם שמתחבר לרע, אז הוא נהיה הרע. ומה היצר הרע מסית את האדם? לא רק בעניינים של בן אדם לחברו, גם, אבל לא רק, יותר בעניינים של בן אדם למקום. אין לי כוח שמור שבת, אין לי כוח ללכת בצניעות, אין לי כוח, עזוב אותי, תן לנוח, תן להתפנן, אין לי כוח להתפלל שחרית, עזוב אותי מתפילין. אז לפי ההגדרה הזאת, לצערנו, גם האנשים שחוטאים נקראים רעים, אפילו אם הם טובים מבחינת בן אדם למקום. האם גם בנות צריכות לשמור נגיעה? בוודאי. גם בנות צריכות לשמור נגיעה. חלקה בגיל 3, האם חייב לעשות? ובכן, זה דווקא הגיע ממנהג האשכנזים, המנהג הזה של החלקה, כתוב כי האדם עץ השדה, 3 שנים יהיה לכם הרעילים, אז משווים את ה3 שנים של השדה, של העץ, שלא אוכלים את הפירות, ל3 שנים שלא גוזרים. כדאי, כדאי, כדאי לא למשוך את השערות כמה שיותר, כיוון שהשערות יש בזה מקומות על פי תורת הקבלה, עניינים של טומאה. וחשוב מאוד לספר את הילד תספורת יהודית, לא גויית. לא לחתוך לו פה, לעשות לו הקפת הראש. פה מקסימום, מקסימום לא פחות ממספר 2. פה לבוא ולכוון שאתם באים ועושים בשביל מצוות הקפת הראש, שלא להקיף פעת ראשכם, ובעזרת השם שיזכה הילד להיות צדיק כמו שצריך. רוצה להתחזק אבל אני לא מצליח לוותר על הסיגריות בשבת, איך להתמודד? ובכן, תדע לך שפה בזה תלוי החיים שלך. אם אתה תבין שבזה תלוי החיים שלך, אתה תדע שאתה חייב להתגבר. יום שישי, תחביא את הסיגריות, זרוק אותם שלא יהיה לך סיגריות בבית. תבכה לקדוש ברוך הוא בהדלקת נרות, ריבונו של עולם, אני רוצה לשמור שבת, לא רוצה סיגריות, לא רוצה לעשן, לא רוצה כלום, רוצה רק שבת, תעשה קידוש. ואם אתה מפחד, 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 שפתאום תיקח איזה סיגרה, תחלל שבת, תיקח כמה כוסות ריסקי, ערק, תשתה, תלך לישון עד מוצאי שבת, והכל יהיה בסדר. האם אסור לשמור שבת אם לא מניחים תפילין? לא. כמו שאמרתי, כל מצווה בפני עצמה. צריך להניח תפילין, צריך לשמור שבת. אם העץ הרע מתגבר עליך בשבת, זה לא אומר שאתה פטור מתפילין, אתה לא נהיה גוי. תניח תפילין, תשמור מה שאתה רוצה, ובעזרת השם, תשתדל בכל הכוח גם לשמור את השבת. אבל אין כזה דבר שבן אדם שהוא עושה איזה עבירה אחת, הוא פטור משאר העבירות. כמו שאמרתי שוב פעם, כל מי שרוצה ברכה, רוצה ברכה.
שיבוא וירשום את הקבלה שהוא מקבל, ובעזרת השם את שמו. ההורים שלי לא עשו לי ברית ואני רוצה לחזור בתשובה, מתי אני אעשה ברית? ובכן, יש אגודות של הרבה אנשים שעוזרים לברית למבוגרים, וללכת לעשות את זה כמובן, עושים את זה עם טיפול רפואי וכל מה שצריך בעזרת השם, והקדוש ברוך הוא ייתן לך כוח וקדושה וטהרה לבוא ולעשות את הדבר הזה בצורה הטובה ביותר. האם מותר לאונן חלילה? זה אחד מהדברים הנוראים והאסורים בתורה שנקרא פגם הברית. הדבר הזה אסור באיסור חמור, חוץ מזה הוא גם הורס לאדם את המזל. מזל ראשי תיבות מוציא זרע לבטלה. חוץ ככה שחוץ מהעונש בעולם הבא, גם יש כאן עונש בעולם הזה. איך לא ללכת לגיהנום? פשוט, פשוט, פשוט. להיזהר מעבירות ולעשות מצוות. זהו. זהו, מה, לא כזה קשה. מה זה עבירות? כל מה שהלב חושק והלב מפיל את האדם והוא אסור, זה עבירה. מה שהלב חושק והוא מותר, זה לא עבירה. איך עוזרים בתשובה? התורה אומרת ומעידה שחזרה בתשובה זה בפיך ובלבבך לעשותו. זה קל, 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 קל. איך עוזרים בתשובה? באים וקודם כל מתחרטים ואומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, סליחה על כל מה שחטאתי והכעסתי אותך. ואם האדם זוכר את העבירות שלו, יתוודה ויגיד, ריבונו של עולם, סליחה. אני מתחרט, קבלה לעתיד, מפסיק לעשות את הדבר הזה. ויוצא לדרך חדשה, וכותב הרמב״ם בהלכות תשובה, אמש היה שנוא משוקץ תועבה, היום רע אהוב ידיד ונחמד. וזה בכלל כל האבונות, כל האבונות, גם של זרע לבטלה וגם של שאר הדברים, כל הדברים הללו אפשר לבוא ולתקן את הדבר הזה, בתנאי שאתה באמת רציני. ובכן, אחי ואחותי היקרים, לפני שאנחנו מסיימים, אולי אם יש כאן מישהו שמוכן לבוא ולקבל על עצמו שמירת שבת, מוכן לקבל על עצמו כשרות, מוכן לקבל על עצמו, מוכנה לקבל על עצמה צניעות. מי שלא שומר שבת לא יגיע לגן עדן. תצטער. יש כאן מישהו שכותב שהחזרתי אותו בתשובה, ברוך תהיה מכל העמים. תמשיך הלאה ללכת ולהתעלות ולשמור שבת, לשמור על הברית, קדושה וטהרה, אמן כן יהי רצון. הלייבים כל ערב בסביבות בין השעה 10 ל-11, גם בפייסבוק, גם בטיקטוק, ומופץ בכל הרשת. יש לי ערוץ של הרב אפרים כחלון ביוטיוב וגם בפייסבוק ובעוד כל הרשת. אני תחת ארגון של ידידי, הרב ירון ראובן, שנקרא ארגון בעזרת השם, יש לו גם אפליקציה בגוגל, אפליקציה באפל, בכל החנויות האלו, אנדרואיד, כולם, יש שם את ה... תרשמו בעזרת השם באנגלית, שם אתם תגלו את האפליקציה שלנו. ובכן, מי יכול לקבל על עצמו קבלות, קבלות, קבלות? זאת אומרת, משהו לבוא ולהתחזק, בעזרת השם כמובן אני אברך אתכם, כל מי שרוצה ברכה. או, אחת כאן קיבלה שמירת כשרות, אשרייך. הקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל מילי דמיטב, הצלחה בכל מעשה ידייך, תזכי הלאה ולהתעלות בתורה ויראת שמיים, והצלחה בכל מעשה ידייך ברוחניות וגשמיות, אמן כן יהי רצון. פה אחד מקבל על עצמו לצום. בצומות, אשריך, אשריך, יש כמה צומות, גם לרבנן, גם דאורייתא, תבדוק תמיד בלוח שנה את הדברים הללו, אשריך, אבל, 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 לא לשכוח מהדברים שהם כל השנה, שזה שמירת שבת, כשרות, צניעות, טהרת משפחה. פה מישהי כותבת שיאכלה עוף, מתי מותר לה לאכול חלב, שלחכות 6 שעות מסוף האכילה.
אשריך, פה עוד מישהו כותב שהוא התחיל לשמור שבת. פה כותב, משתדל להתפלל מנחה כל יום. אשריך. פה מישהי כותבת, אם אני הולכת לגיהנום, בלאו הכי, אז למה להתאמץ על שאר המצוות? כי הגיהנום זה מחלקת ניקיון. השאלה, כמה זמן להיות שם במחלקת הניקיון הזאת? אדם שעושה הרבה עבירות, לצערנו, יהיה הרבה זמן. לכן האדם לא יגיד, יאללה, נכשלתי כבר בעבירה, אז יאללה, אני אכסח את עצמי וירד עד למטה. האם תרומת זרע נחשב זרע לבטלה? לצערנו, בתנאים האלו של היום, כן. או, אני הולכת להתחיל לשמור שבת, השם יברך אותך, ותזכי לשפע, ברכה והצלחה, חיים שלמים, מלאים, תורה ומצוות, גמילות חסדים, הצלחה בכל מעשי ידייך, ותזכי לשפע, ברכה והצלחה, ברוחניות וגשמיות, אמן כן יהי רצון. מי עוד מוכן להתחזק? הנה עוד אחד רוצה להתחזק, אשריך, להתחזק, תבואו ותתחילו בתורה ומצוות וגמילות חסדים, שמירת שבת ועוד ועוד. מי עוד מוכן? מי מישהו כאן קיבל קבלה ולא קראתי אותה, תרשמו לי כאן את הקבלות שוב. או, אני אנסה לשמור שבת. השם יברך אותך ותזכה בעזרת השם לשפע רוחני וגשמי, הצלחה בכל מעשי ידיך, פרנסה בשפע, זיווג הגון אם אתה לא נשוי, והצלחה בכל מעשי ידיך, אמן כן יהי רצון. יש לי קעקועים, האם אני הולכת לגיהנום? תחזרי על זה בתשובה. תחזרי על זה בתשובה, לא תגיעי לגיהנום. זהו. לא רק על זה, גם על כל שאר העבירות שעושים. מה זה חסידות ומה היא שונה מאמונה רגילה? חסידות זה עוד דרך של עבודת השם ביהדות. כל חסידות לקחה לעצמה איזה משהו של התעלות, חלק לקחו תפילה, חלק לקחו שמחה, חלק לקחו התבודדות וכו' וכו'. כל הדברים הללו זה סך הכל עוד דרכים לעבודת השם. האם מותר ליהודים להתחתן עם נוצרים? חלילה, זה בכלל האיסור שלא תתחתן בם, באיסור של לבוא ולהתערבב והתערבו בגויים וילמדו ממעשיהם. הדברים הללו אסורים בתכלית האיסור. ובכן, כל מי שרוצה קבלה, כמו שאמרתי, הנה, עוד אחת קיבלה על עצמה צניעות. השם מברך אותך שתזכי לשפע, ברכה והצלחה בכל מעשה ידייך, והקדוש ברוך הוא ייתן לך ברכה והצלחה, זיווג הגון בקרוב ובשורות טובות, אמן כן יהי רצון. האם מותר להוציא זרע לבטלה כחלק מטיפולי המרה? לא, לא, לא. איך אפשר להפסיק לנדור? ובכן, כדי לדעת השם ירחם, כמה הנדר מסוכן, חזל באים ומלמדים אותנו שבעוון נדרים אשתו ובניו של אדם מתים. אוי ואבוי, לכן הנדר הוא מסוכן פשוט. להפסיק לנדור, תכנסי את עצמך. כל פעם שאת נודרת, קודם כל לעשות התרת נדרים וכנס 100 שקל לקופת צדקה. אם זה לא יעזור, 200 שקל לקופת צדקה. את תפסיקי מהר מהר מהר. מקבלת על עצמי צניעות קבוע בעזרת השם, השם מברך אותך, תזכי לשפע רוחני וגשמי בזה ובבא, מעתה ועד עולם, פרנסה בשפע, הצלחה בכל מעשה ידייך, אמן כן יהי רצון. זה נכון שחייל שמת מגיע לגן עדן אם הוא לא חזר בתשובה? לא מדויק. לא מדויק, יש בזה הרבה תנאים, הרבה גדרים, הרבה עניינים. אנחנו לא ניכנס לזה, עשינו על זה שיעור בענייני קידוש השם, בענייני שאר הדברים. צריך אבל לדעת שאדם לא יגיד, אתה יודע מה, אני אתגייס לצבא, לקרבי, יאללה, אני אחלל שבת, יאנוס בנות, יעשה, יתנהג כמו חיה, ימות על קידוש השם וזהו. גם שם זה לא ברור שזה על קידוש השם. זה לא ברמה של קידוש השם. אבל כי קידוש השם הסטנדרט זה אם למשל באים ליהודי ואומרים לו או שאתה עובד עבודה זרה או שאתה משתחווה לצלב או שאנחנו הורגים אותך. ואם האדם מסרב זה בעצם המוות על קידוש השם האידיאלי. כל השאר זה גדרות, גדרים פחותים.
מה היחס שלך כלפי דתות האחרות? כל זמן שהם לא באים לנסות להחטיא את עם ישראל והם נשארים בשלהם, אז לא אכפת לי מהם. אבל הבעיה היא שגם המיסיונרים וגם הנוצרים וגם היהודים המשיחיים וגם האסלאם, יש להם את המצווה שלהם שזה לבוא ולגרום כמה שיותר לצערנו להפריע לעם ישראל. ולכן אנחנו חייבים לבוא ולצאת ולגלות את האמת בכל הדברים הללו. על כל השקרים שלהם והסילופים שלהם וההמצאות שלהם והאמונה הטיפשית שלהם. יש כאן כל מיני שאלות על אנשים, לצערנו, שיש להם רמה של סטייה נוראה, אני לא רוצה להקריא כאן את השאלות המגעילות, אבל כל העניינים האלו של סטייה, התורה אומרת שזה בכיוון שהאדם היה יותר מדי שטוף בתאוות, אז התאוות גדולות והיצרת האב גם לדברים שהמוח לא סובל אותם. והדרך להתאר מכל המחשבות הללו והתינופות הללו זה ללמוד תורה והרבה תורה. האם אתה מסכים שהדת שוביניסטית? ממש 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 לא. תקראי את השיעור שלי מעמד האישה ביהדות, הרב אפרים כחלון, נמצא ביוטיוב. תראי את השיעור שלי פמיניסטים ויהדות, פמיניסטיות ויהדות, גם הרב אפרים כחלון. האישה היא המלכה ביהדות, האישה היא בזכותה נגאלנו, בזכותה עתידים להיגאל. אין דת שמכבדת את האישה כמו הדת היהודית. ובכן, האם יש כאן עוד מישהו שמוכן לבוא ולקבל על עצמו קבלות? מה יותר חשוב, כיבוד הורים או שבת? בוודאי ששבת, כיוון שאם האבא שלך אומר לך לחלל שבת, אסור לך לשמוע לו. יש כאן עוד שאלות איך להפסיק מכל מיני תאוות, אם זה הומואים או הצד השני, כל הדברים הללו. יש שיעור שעשיתי על זה באינטרנט, נמצא גם ביוטיוב, איך לצאת מכל תאווה. מי שילך עם הדברים הללו, יבוא ו... יזכה בעזרת השם לצאת מכל הדברים הללו. יש כאן אחד בשם ניב, כותב שהוא רוצה להתחזק, הקדוש ברוך הוא יברך אותך, תקבל על עצמך שמירת שבת ושיעור תורה כל יום. כל יום לשמוע שיעור תורה, ללמוד תורה, ובעזרת השם השם יצליח את דרכך. פה אחד כותב שהוא מתחזק בכיבוד הורים, הקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל מילי דמיטב. מה צריך לברך על גשם ראשון? לא צריך לברך, צריך להודות להשם. אם מי שרוצה יגיד מזמור קוף בתהילים, יגיד מזמור נשמת כל חי. אני רוצה להתחיל לשמור שבת, אשריך. נו, אז תתחיל, תתחיל. השבת היא מקור הברכה, השבת היא תיתן לך את הכוח, תיתן לך את השמחה, תיתן לך בעזרת השם את המזל בכל החיים. מה התיקון לזרע לבטלה? כמו שאמרנו, התיקון הכי גדול לפרוש ולהפסיק, ולהפסיק מלעשות עבירות. ולהתקדש ולהתאר וללמוד תורה ועוד. לאישה אסור לשיר ולרקוד ולהיות משהו אחר חוץ ממכונת ילדים, אז מה פמיניסטי בזה? עוד פעם, טעות, לצערנו הטעות הזאת ששוטפים את המוח בתקשורת, זה לא נכון, אישה יכולה לשיר ולרקוד ולעשות מה שהיא רוצה, והיא לא חייבת להביא הרבה ילדים, זה כל דבר לפי המצב הבריאותי שלה, לפי הדבר שלה, לפי הכוחות שלה, כל הדברים הללו הם שקרים, הם שקרים, הם שקרים, מומלץ לך מאוד מאוד לבוא ולשמוע את הדבר הזה. מה הברכה על רם ועל הברק? אם מי ששומע אותם ביחד יכול לברך על שתיהם ביחד, עושה מעשה בראשית או כוחו גבורתו מלא עולם. מי ששומע אותם בנפרד מברך ברוך אתה השם אלוקן מלך העולם, עושה מעשה בראשית על הברק, וברוך אתה השם אלוקן מלך העולם שכוחו גבורתו מלא עולם על הרם. יש כאן אחת שכותבת שהיא מקבלת אהבת חינם, אבל היא טועה במושג אהבת חינם, לאהוב את כל החוטים, את כל הסוטים, את כל הבהמות, את כל הפרוצים, את כל הנואפים, את כל המסטינים, את כל המקטרגים. ודאי שלא. למה? כיוון שזה לא כאלה הקדוש ברוך הוא מצווה לאהוב. את הרי לא תאהבי את היטלר, לא תאהבי מי שרצח את המשפחה שלה חס ושלום, אם הוא היה רוצח, למה? הוא עשה רע. תבינו, ביהדות אדם שמתנהג לא בצורה קדושה, אדם שחוטא, אדם שנואף, אדם שמחלל שבת, אדם שפוגם והורס ומזיק לכלל העם. יש פה מישהו כותב, אני התחלתי לשמור שבת, השם מברך אותך, תזכה בעזרת השם לשפע, ברכה והצלחה. כן,
מה שאמרנו לגבי הברק והרעם, הכוונה אם שומעים את זה בסמיכות מאוד לברק. האם לשכנע את חבר שלי ללכת לטיפולי המרה? לצערנו, כמו שאמרנו, טיפולי המרה היום הם לא נכונים על פי תורה. תשלח לו את השיעור שלי שעשיתי, איך לצאת מכל תאווה. יש פה מישהו שבעזרת השם מקבל עליו ברית מילה לעשות. הוא כותב שהוא יהודי ולא עשה ברית מילה. אשריך ואשרי חלקך, אשריך ואשרי חלקך. פה יש שאלה, איך אני יכול לשמור שבת בבית אם אף אחד לא שומר? עזוב אותך מאף אחד. תשמור את השבת, תכין לעצמך פלטה קטנה, מקסימום תאכל ירקות, פירות, דברים כאלה. ובעזרת השם, השם יצליח דרכך, תדע לך, כמה שיותר קשה לך, ככה הקדוש ברוך הוא ייתן לך יותר שכר בכל החיים. שווה לך להשקיע מהחיים קשיים כאלה ויפתור לך את כל הבעיות הקשים בחיים. כל הבעיות הקשות בחיים. אשריך גם כשצמת, כשאף אחד בבית לא צם. כל מצווה שאתה עושה לבד, יש בך כוחות אדירים שהקדוש ברוך הוא עוזר לך. האם שקמים בבוקר צריך להתלבש בשכיבה? לא חובה, יש במשנה ברורה ובפסקים שזה דרגות של צניעות. אם אתה ערום לגמרי, אז כדאי כן להתלבש מתחת השמיכה. כבוד הרב, אם השם רוצה שנהיה יהודים טובים, למה הוא ברא אנשים שלדעתך הם תועבה? ובכן, זאת הבעיה. לא השם ברא אותם ככה. הם המציאו שהשם ברא אותם ככה. הם נהיו חולים ככה בגלל התינופת, בגלל הרחוב, בגלל הזוהמה, בגלל הטומאה. וגם אותם מיעוט קטן שאולי, אולי, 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 אולי יש להם הרפית האחוז הזה, נטייה לזה, הוא גם נתן את הכוח להתמודד בזה. איך להיות בן אדם טוב? ובכן, אין טוב אל התורה. כמה שאתה תלמד יותר תורה ותנהג על פי התורה, ככה אתה תזכה להיות אדם טוב. מתי יהיה בית המקדש חדש? מתי שאנחנו נחזור בתשובה, שיבוא המשיח, וכשיבוא מלך המשיח הוא גם יבנה את בית המקדש. האם חילוני יכול להיות בן אדם טוב? ובכן, כלפי המושגים החברתיים, הישראליים, הוא יכול להיות בן אדם טוב. אבל כלפי התורה, רק אדם שמתרחק מיצר הרע, הוא נקרא טוב. שמדבק ליצר הטוב, יצר הרע מפתה אותו לחתור, יצר הרע מפתה אותו בזרע לבטלה, בחילול שבת, בבעיות בכשרות, בטהרת משפחה. אז איך יכול להיות בן אדם טוב? פה מישהו שואל, האם מותר שתהיה לי חברה? לא. בעזרת השם תגדל, תתחתן, תקים בית נאמן בישראל, אשתך תהיה החברה הכי טובה שלך. ובכן, אנחנו מסיימים את הלייב. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם. תזכו לשפע רוחני וגשמי. וזהו בבא. כל אותם הצדיקים והצדיקות שזכו לבוא ולקבל על עצמם קבלות כאן בשיעור שלנו. הנה פה עוד אחת, ברוך השם, מקבלת על עצמה לפרוש מהטומאה הזאת של הבנות עם הבנות. אני מדבר בעדינות. הקדוש ברוך הוא יברך אותך שתזכי להתגבר על הדברים הללו, להקים בית כשר נאמן בישראל, קדוש וטהור על אדני התורה והעירה. אני מקווה שאת גם שומרת שבת, כיוון ששמירת שבת היא נותנת כוח לבוא ולעמוד בכל הדברים הללו. האם חייבים להתחתן בלי חבר קודם? בעזרת השם שתגיעי לגיל השידוכים, אז את מבררת טוב טוב על בן אדם שבאמת את רוצה, ומתחתנים איתו. וכמובן אסור כל מגע לפני קשר הנישואים, אחרי זה מתחתנים בקדושה ובטהרה. ככה גם עובד שידוך. איך לשלוט בחשקים ובתאוות? פשוט קודם כל לא לעורר אותם, ודבר שני, ללמוד הרבה תורה והרבה מוסר. איך לומדים תורה? שאלה נוספת. תורה לומדים פשוט בכל דבר שאתה אוהב בתורה, בהלכה, בהגדה, במוסר, בדרשות, בעניינים.
שאתה אוהב ואתה רוצה. אפשר גם לשמוע שיעורים, יש היום שיעורים אין עד אין סוף. כמה שאתה יותר תעמול בתורה, יותר תתאמץ, יותר יכאב לך הראש על התורה, בוא נקרא לזה ככה, תאמץ את המחשבה, ככה אתה יותר תראה ברכה בלימודך. להסביר איך צריך להסתפר, ובכן צריך לדעת ככה, קודם כל כאן, כל האזור הזה וכל האזור הזה, כל זה עד אחרי האוזן, כל זה נחשב פאת הראש. עד העצם הזאת, פה יש עצם, עד העצם הזאת אסור לבוא ולגלח פחות מהמספר 1, זה כבר בעיה. לא לבוא ולעשות. מספר 2 זה למחמירים, מצוין. זאת אומרת, אתה יכול להוריד את כל הראש, אבל כל זה לא. לא לעשות 0 גם על זה. זה צריך להשאיר. כל זה, כמו שאמרנו, כל זה ככה, עד פה, עד העצם הזאת. זה נקרא פאת הראש. אחרי זה יש פאת הזקן, יש פה 5 פאות על הזקן. 1, 2, 3, 4, 5. זה 5 פאות הזקן, כל זה אסור בתער. בתער אסור או במכונה שהיא דומה לתער, לא להצמיד את המכונה חזק חזק שזה יוצא חלש מאוד, חלק מאוד, כל הדברים הללו אסורים, כי זה בכלל לא תשחיל פאת זקניך. אסור להגיד שם יוד קי וו קי. הגמרא אומרת, מסרת סנהדרין דף צדיק עמוד א', המשנה אומרת, שאדם שאומר את זה, אין לו חלק לעולם הבא. איך להינצל מחבלי משיח, אומרת הגמרא, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה או בגמילות חסדים? עוד תורה, עוד לעזור לאנשים, עוד לזכות את הרבים, עוד להחזיר אותם בתשובה. זה החסד הכי גדול והתורה הכי גדולה. שיהיה לכם בשורות טובות, ברכה והצלחה בכל מעשה ידיך אשריך. יש פה מישהו שבא ואומר שקיבל על עצמו שמירת הברית, השם מברך אותך. תזכו יאללה ויאללה להצליח בכל מעשה ידיך, אמן, כן יהי רצון. בשם השם נעשה ונצליח, שלום וברכה, צופים יקרים, יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר, גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות את הרבים הרבה דרכים, בעזרת השם תהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.